11 שנים שאנחנו עושות גרפיטי ומסתתרות מאחורי שמות במה, ואז הגיעה המלחמה וטרפה את כל הקלפים. במלחמה יצרנו עשרות עבודות גרפיטי ברוח התקופה, ובניגוד לתחילת הדרך שהסתתרנו, פעם חתמנו על כל העבודות עם השם של החבורה שלנו, גרפיטיול. אז מה עשה את ההבדל? כשהתחלנו לפני 11 שנים, אנשים עדיין לא הבינו איך לאכול את הדבר הזה שנקרא גרפיטי. זה היה מגניב להיות מסתורי ואנונימי. בכנות, זה גם נתן לנו ביטחון שאנחנו יכולות להתנער מאחריות על היצירה, הם לא יאהבו. אבל לאורך השנים, ראינו אנשים אחרים לא שלנו, שמדריכים קבוצות על העבודות שאנחנו יצרנו. חלקם סיפרו את זה בצורה כל כך יבשה, שכל העומק שביצירה הלך לאיבוד, וחלקם המציאו כאלה חרטוטים שהייתי כל כך כועסת ומובכת בו זמנית. ובתקופת המלחמה הצוות ואני התבגרנו. עכשיו אנחנו עומדות בגאווה מאחורי מה שעשינו, וזה בסדר שלא כולם יאהבו. הפעם היה לנו חשוב לחתום גרפיטי ליד כל עבודה, שאנשים יוכלו לאמת מולנו את המידע שהם קיבלו, ולדעת שיש למי לפנות כשרוצים לשמוע עוד. זו גם הסיבה שהחלטנו ליצור את ציור הגרפיטי החדש, קירות של תקווה, עם כל העבודות שנוצרו בתקופת המלחמה, כדי לאפשר לאנשים לשמוע על העבודות מהמקור.